לא. איפה הבעיה מתחילה? שאני באמצע. תוציא את העני, ואין לך תשובה. דל עני! תוציא את העני שלך! שיש לך עני בפנים, אז אתה מדרוב. אתה לא רואה כלום. אתה יודע מתי אתה בשכל? שמה תמונה? תשקול אותה עכשיו כאילו מישהו אחר שאל אותך, מה אתה אומר? מה היית עונה? לא לך בעיה בכלל, בשנייה אתה אומר, פשוט. איפה מתחילה הבעיה? כשאתה נגוע. אבל כשאנחנו נגועים, אנחנו בצרות. כשאנחנו נגועים, אנחנו בצרות. כשאתה נגוע, כי השוחד יעבר עיני חכמים. למה? אני שואל, למה שוחד מעבר עיני חכמים? מה קרה? קיבל קצת כסף, ואז מה? אז הוא שילם לו, מה קרה? אומרים חזל, למה קוראים לשוחד שוחד? שוחד שהוא חד. לא חד מלשון חוד. חד, אחד. איכשהו נתת לו כסף, אתה והוא נהייתם בן אדם אחד. אתה מחפש רק בזכותו של זה ששילם לך כסף. הוא והוא נהיו אחד. למה? יש לי נגיעה, קיבלתי כסף. קיבלתי כסף, השוחד מעבר עיני חכמים. אתה כבר לא רואה? אתה מחפש רק איך לגמול לאותו אחד ששילם לך. אתה לא מחפש כבר את האמת. אתה מחפש, רבותיי, כשאתה נגוע זה שוחד. מה זה שוחד? שוחד זה משהו שיש לי טובת הנאה. אני יודע שאני אפסיד אם אני יודע. אני יודע שאני אתפזה, אני יודע שאני אפסיד, אני יודע שיצחקו עליי. לא משנה מאיפה זה בא. זה עדיין נגיעה. סלח לי, שכל קר. אמת. מה הדין פה? ודאי שצריך. אז קדימה.